מכירים את השכן שהדשא שלו תמיד ירוק יותר? כנראה שגם הוא לקוח של דשא C. שמי שי נחמיאס מדשא C. כשאתם בוחרים בנו, אתם לא רק רוכשים דשא סינתטי, אתם משדרגים את איכות החיים בבית שלכם לשנים רבות. בכל פרויקט אני מתמסר כאילו זה הבית שלי, כי כל התקנה בעיניי היא יצירת אומנות. זה חייב להיות מדויק, מוקפד, עם אופי, והכי חשוב, להיות המקום הקסום הזה בבית שתמיד תרצו להיות בו. אולי זאת גם הסיבה שרוב הלקוחות שלנו מגיעים אלינו דרך המלצות חמות מפה לאוזן. אז בואו נשמע איך זה עובד. אני אגיע אליכם כדי שנכיר, אני אבין את הצרכים, את הרצונות שלכם, אני אבדוק את השטח, אני אבדוק את התנאים, אני אתכנן את הפרויקט עם כל הפרטים הנדרשים. זה גם הזמן לספר לי מה חשוב לכם בגינה. האם זה מקום שקט, לשתות בו קפה, לשחק בו עם הילדים, או לארח חברים ובני משפחה. לאחר מכן נבחר ביחד את סוג הדשא, את הגוון, את הצפיפות, את הגובה. נשקול גם להוסיף כמה טאצ'ים סופיים שיכולים להוסיף לתמונה המושלמת שלכם. דקים, עצים, פרחים, חלוקי נחל, מערכות השקיה. אתם תחלמו, אני אעשה. ועכשיו מה נשאר לכם? לנוח, להירגע, לתת לצוות שלנו לעשות את העבודה. זה הרגע שלנו להפוך את החלום שלכם למציאות. תוך דגש על כל הפרטים הקטנים, כי הם אלה שעושים את כל ההבדל. בסיום ההתקנה, אחרי שכבר הספקתם לספר לכולם על הגינה החדשה שלכם, ואפילו הספקתם לשתות בה כוס קפה, דרכנו לא נפרדות כאן. אני אהיה כאן בשבילכם, זמין לכל שאלה ולכל התייעצות, עם התחייבות לשביעות רצונכם המלאה. אז אם אתם רוצים שגם הדשא שלכם יהיה ירוק יותר, אני כאן בשבילכם. לתיאום, שיחת היכרות, צרו איתי קשר, ממש כאן.